שלום, שמי סגי, ואני מתקין מורשה מטעם ארגון בטרם וארגון SafeKids העולמי. הסטטיסטיקה אומרת שלמעלה מ-70% מכיסאות הבטיחות לא מותקנים נכון ברכב. אי התקנה הנכונה של כיסא הבטיחות, וזה לא משנה איזה כיסא בטיחות קניתם, לא תאפשר לכיסא לתת את ההגנה המקסימלית והמיטבית לילד שלכם. לכן התקנת הכיסא היא חשובה, ולעיתים אפילו חשובה יותר מאשר איכות הכיסא או בטיחותו. המצב הוא עד כדי כך שכיסא פשוט, אבל שמותקן טוב, יעשה עבודה טובה יותר מאשר כיסא יקר, יוקרתי, שאינו מותקן טוב. בואו נראה כמה דברים שניתן לבדוק כדי לדעת אם הכיסא נכון. כל מה שאני אומר עכשיו לא מחליף את קריאה מסודרת של הוראות היצרן. ראשית, בדיקה ראשונה היא שהכיסא מותקן או באמצעות איזופיקס או באמצעות חגורת הבטיחות, ולא בשניהם ביחד. חגירה של הכיסא בשני האמצעים ביחד מסוכנת ואינה תואמת להוראות היצרן. דבר שני, יש לוודא שאם אנחנו מחברים את הכיסא לאיזופיקס, אני מדבר כרגע על כיסא שמותקן עם הפנים קדימה, מחוברים הרצועות עוברות דרך מסלול החגירה הנכון, ושתי הרצועות התחתונות מחוברות בחלקו התחתון של הכיסא ומתוחות היטב. הרצועת החגירה העליונה צריכה לעבור מעל המושב ולהתחבר לוו המיוחד שנמצא או בגב המושב, בחלק מהמכוניות הוא נמצא ברצפת הרכב, ובחלק מהמכוניות אפילו נמצא בתקרת הרכב. אם לא מוצאים את הוו, צריך להסתכל בספר רכב ולוודא. יש רכבים שבהם אין את הוו האחורי. במידה והוא לא קיים, לא מחברים אותו. במידה והוא קיים, חובה לחבר אותו. נושא נוסף הוא בדיקת האם הכיסא מחובר מספיק חזק. כל מה שצריך לעשות, צריך פשוט לנער את הכיסא. אם הכיסא זז יותר מאשר 2.5 סנטימטר, או קדימה ואחורה, או ימינה ושמאלה, סימן שהכיסא לא מחובר מספיק לרכב. אסור שהכיסא יבלוט מעבר, 20% מהכיסא יבלטו מעבר לקו המושב. הכיסא צריך להיות צמוד לגב, וצריך להיות בזווית שאושרה על ידי היצרן. חלק מהכיסאות מאפשרים זווית מסוימת בהתקנה עם, וזוויות אחרות בהתקנה נגד. צריך לראות, זה מסומן על גבי הכיסא. עכשיו נראה איך בודקים כיסא שמותקן נגד כיוון הנסיעה. כאשר אנחנו מחברים את הכיסא נגד כיוון התנועה, צריך לשים לב שהרצועות עוברות במסלול הנכון שיועד על ידי היצרן. בדרך כלל המסלולים של עם ונגד מקודדים באמצעות צבעים. לדוגמה, בכיסא הזה, כל מעבר החגורות במסלול הירוק הוא עם כיוון נסיעה, ובמסלול הכחול הוא נגד כיוון נסיעה. דבר שני, צריך לוודא שהזווית היא זווית שמתאימה לתינוק. בחלק מהכיסאות יש מד זווית שמראה מה הזווית המותרת להתקנה נגד כיוון נסיעה. צריך להקפיד שלא לשים לזווית שוכבת מדי, שהיא מסוכנת לתינוק. ובחלק מהכיסאות יש פס שמצויר באיזשהו מקום לצד הכיסא, והוא צריך להיות אופקי או מקביל לקרקע. גם כאן צריך לוודא שאחרי החגירה, לא משנה אם זה חגירה באיזופיקס או באמצעות חגורת בטיחות, הכיסא לא זז כאשר מנערים אותו. טיפים נוספים להתקנה של כיסאות בטיחות או המלצות נוספות לכיסאות בטיחות ניתן למצוא בבלוג שלנו שנמצא בכתובת הזו.